פתח תת עמוד כפתת אצלנו. בעצם הפתח הזה הוא הפתח שמסיים את מה שנקרא המראה הנבואה, או התמונות שנמצאים בספירות, הצורה. בפתח הזה הוא מסכם, וננסה גם אנחנו לסכם את מה שראינו, לפחות בוא נגיד מארבעה פתחים. אני אעשה אולי מה שנקרא סקירה, ככה לסרוק אולי יותר נכון, את מפתח ה', רק הפתחים בעצמם בלי הביאור. זאת אומרת, נראה את המהלך של הרמח"ל בפירוש שלו המיוחד של הספירות, מה הוא הוסיף לנו. אז בעמוד י' ז', רק הסריקה ככה, כן? בעמוד י' ז' בפתח ה', אמר לנו שהספירות הן מערות, שניתנו לראות מה שלא ניתן להיראות האור הפשוט האינסוף ברוך הוא. כלומר, כאן עושה את ההבחנה הראשונה בין האינסוף לבין האורות, ספירות כאורות, ככוחות כאורות, הוא לא מגדיר אותם, רק אומר זה ניתן לראות וזה לא ניתן לראות. הספירות ניתנים לראות, הכוונה במראה הנבואה או במציאות על ידי איזה ביטוי מסוים, הרי אור החסד נגיד יתבטא על ידי הכסף או הצבע הלבן, והגבורה תתבטא על ידי לא יודע, הפלנטה המאדים וגם על האש והצבע האדום ועוד דברים אחרים, וכן הדרך זה. אבל אלו האורות שניתנים לראות, הכוונה לא רק במראה הנבואה אלא גם במציאות ניתנים לראות, הכוונה אחר כמה השתלשלויות אז יש להם איזה ביטוי מעשי בעולם הזה ובעולמות אחרים. אבל עד כאן אין לנו הגדרה של ספירה. בפתח ו עמוד י"ט הרמח"ל כאן נותן את ההגדרה הראשונה של הספירות. הספירות הן מידות. מידות, הכוונה כוחות או שיעורים. מידה זה שיעור, הכוונה השיעור מכאן עד כאן. שיעורים של מה? מידות של האינסוף. דהיינו כאילו חלקים של אורות מן האינסוף. בשביל מה? אשר בהם ברא את העולמות ומנהג אותם. אז כאן נותן לנו את מה שנקרא תפקיד של הספירות. בריאה והנהגה הם כוחות שבהם בורא ומנהיג. רוב המקובלים דיברו על הכוחות של הבריאה, פחות דיברו על הנהגה. רמק, כן, הוא כתב פרק בפרדסימונים על מהות והנהגה. זאת אומרת, המושג של הנהגה איתי ברמק, אמנם הארי, רבנו הארי לא המשיך את היסוד הזה, את הנושא הזה שנקרא הנהגה. זאת אומרת, במילים אחרות, הספירות אמרו לא רק ברא את העולם וזהו עשרה מאמרות נברא העולם. לא, אותם כוחות שבהם ברא את העולם, מנהיג את העולם כדי להביא אותו לשלמות האחרונה. דהיינו הנצחיות. אז כל מה שהזמן לא הגיע לנצחיות, אז הוא נמצא תחת הפעולה של עשרה מאמרות. אפשר לראות את זה גם בפסוק, המחדש בתפו בכל יום, תמיד. מעשה בראשית. אז מעשה בראשית הם העשר ספירות. הם העשר כוחות של הבריאה, שבהם בורא את הכל, אבל גם מנהיג בהם את הכל. זו הגדרה הראשונה על המהות הספירות. דבר אחד שלא מובן כל כך, איך אפשר, זה המידה. המידה רמח"ל הוא לא מסביר אותה כמו מקובלים התוארים. הכוונה רחום, חנון, ערך אפיים וכו'. המקובלים בדרך כלל כשדיברו על הספירות, דיברו על התוארים. ומידות, כמו מידה של האדם, אדם יש לו מידת הרחמנות או אכזריות, זה מידה. הרמח"ל, אם שמתם לב, פה הוא לא דיבר על התוארים. כלומר, זה לא שייך למה שהוא, אלא מה שהוא רוצה, לא מה המידה שמתייחסת אליו. הוא רוצה חסד, הוא רוצה מלחמה. איש מלחמה, ראו אותו כזקן, ראו אותו כבחור. זאת אומרת, הספירות זה הגדרה של הפעולה שלו. לא של התואר של, כמו אצל האדם, שהתוארים זה התכונות של הנפש. אצלו זה לא תכונות הנפש. בכללים ראשונים, הרמח"ל עושה את הדיוק הזה, שלא מדובר
בתחום הנפש. הרבה אנשים טועים בזה שלומדו קבלה, חושבים שהמאור רחום, מפתר רחום וכו'. מאור רחום. אז בית העצבי ליבו, אז הוא עצבני. מה זה לעצב? לא, אלא הוא מגלה. אצל הרמח"ל זה מדובר כאן בגילוי. הוא מגלה חסד. הוא מגלה אכזריות. כביכול, היית כאויב עם עמך. זאת אומרת, הוא מראה דבר, הוא ודאי שזה לא שייך לו. כמו שאדם כועס על הבן שלו. זה לא אומר שהוא שונא אותו, אבל יכול להיות שכעס יכול לבוא מתוך שנאה. אצלו אין קשר בין המעשים שהוא עושה לבין התכונה שהיא בלתי מושגת, שנקראת העצמות. שהעצמות זה דבר אחד, והפעולה דבר אחד, והוא פועל לפי העניין, לא לפי הרגש. אדם, רוב הזמן הוא פועל לפי, זה נמשך אחרי זה, או לא נמשך, יש לו איזה תאווה, הוא לעיניים, או לפעמים איזה ידיעה שהוא רוצה להשיג, או כסף שהוא רוצה להרוויח, אז יש משהו שמנועה אותו. האדון ברוך הוא, מה שמנועה את הרצון, זה השלמות. זה השלמות של הבריאה, זה גילוי יחודו, זה הטבה. וכל הספירות הם רק גילוי של הפעולה בזמן מסוים, במקום מסוים. זה ור. אחר כך, וזה הדבר שאנחנו לא כל כך מבינים אותו, אני אומר, למה לא כל כך מבינים אותו? למה הרמח"ל נכנס למושג הזה, מפתח זין עתת, הוא באמת עד י' ג', הוא ממשיך את זה, אבל עתת, בפרוטרוט הוא מדבר על עניין אחד שהוא נקרא מראה הנבואה. מראה הנבואה. מה לרמח"ל עכשיו לדבר? בוא נלך ישר, תגידנו את הצמצום עכשיו, מאיפה נולדו הספירות האלה, מתי מתחילים הספירות? הרמח"ל התחיל, גם הסדר הוא לא מובן כל כך. התחיל בייחוד, ארבעה פתחים מאלף הדלת על הייחוד. דהיינו, כשאנחנו מדברים עליו, מדברים על הרצון שלו, ואיזה רצון? יש שתי רצון. ברצון אחד נקרא בלתי תכליתי, והוא האינסוף, ויש הרצון התכליתי. בבלתי תכליתי אני לא משיג שום דבר, או כמעט. ובתכליתי זה הספירות. בשביל שיש לי תכלית, יש לי גבול, זה מידה, זה שיעור, זה רצון מוגבל. אז אני רוצה עכשיו לברור אש, לא יודע, לברור רקיע, שיבדיל בין מים למים. זה הדין כבר, זה מידת הדין שמתחילה. חזן אומרים שהגיהינם נברא ביום שני. כלומר, ברקיע כבר, בהבחנה, לעשות דין, הבחנה בין צדיק לרשע, בין... זה כבר יש פה משהו שלא לפי התכונה הראשונה שלו, שהיא רק אהבה. ואם כן, העניין הזה שנקרא הפעולה שלו, הפעולות שלו, ודאי שמכוונים לזה תכלית מסוים. לכן הרמח"ל מהתחלה הוא אומר שהמידות האלה הן מידות של האינסוף. זה לא מידות מנותקות. רוב המקובלים, עוד פעם, יש להם שתי, אין סוף זה עניין אחד, וספירו זה עניין אחר. תלכו לכל מי שלמד קבלה, יש פרק של האין סוף, פרק של האין סוף, ולא קרב זה אל זה. בפתח ו' כבר, וסליחה, בפתח ה', הראשון של הספירות, הרמח"ל הוא קובע מסמרות. מה זה מסמרות? הוא קובע שאין הבדל בין האין סוף לבין הספירות. רק זה נראה וזה לא נראה. למה זה נראה? בגלל שיש לו גבול. אני תמיד נותן דוגמה, תזריקו איזה אור אחד, ואין לו שום גבול, שום דבר שיעצור אותו. אתה לא תראה אותו. האור הזה, אני רואה אותו בגלל שיש לי כאן שולחן, או שיש לי אדמה. אז אם היינו בחלל, אז כל אור הוא צריך את המסך, מה שנקרא אור חוזר, האור פוגע באיזה מסך ועל ידי אור חוזר, אז אני רואה את האור הזה שהתחיל, השמש, אני לא רואה אותה, אני לא יודע מה זה שמש בכלל, אני זוכה לראות את השמש רק בגלל שיש לי את כדור הארץ,
אבל במקום שהשמש הוא, היא לא פוגעת את הכדור העץ, אני לא רואה אותה, אבל היא נמצאת. ורק כשהכדור העץ נמצא מול השמש, או בצד, אז מקבלים משהו מן השמש, או זקיעה, או זריחה, לא חשוב. אז אם כן, כל הראייה שלנו היא רק על ידי המלכות. המלכות זה המסך. ולכן הרמח"ל כאן, הוא רוצה להסביר לנו בעצם, שכל הגילוי של הספירות זה היה אפשרי, רק בגלל שיש לי מה שנקרא, המראה הזאת, הספקלריה הזאת, המלכות הזאת. מה זה מלכות? זה מדרגה עוצרת, זה מה שעוצר, זה מה שעושה את הגבול, זה מה שגורם את הצורה, זה מה שגורם את הראייה. הלכתי אולי קצת מהר, בחזרה הזאת, אבל בעצם זה המסקנה שלו, שראינו בפתח ת' כן, בחטא, זין חטא, אז היכולות, אולי נקרא מהזין, מהפתח הראשון שסובב על המראות הנבואה, ונבין באמת העומק, למה יש צורך לדבר על הניתנים להיראות, ניתן להיראות. מה זה עושה שכוח או אלוקי ניתן להיראות? איך אפשר? הרי אם אתה אומר שאור אלוקי ממנו יוצא לי העץ, אז העץ או האור זה גשמי. אם העץ נולד מן האור, אז האלוקות זה גשמיות. וזה דבר שהוא כפירה. אז אם כן, איך אפשר לומר מהספירות יוולדו כל הנמצאים, כל הצורות, כל הפעולות, כל המצבים? איך אפשר? האמת, יש לראשונים, כמו הרבד, בספר יצירה, יש לו איזו תשובה על העניין הזה. אבל זה לא הדרך של האריז"ל, אלא הרמח"ל גם כן משתמש בזה. נראה את זה בפתח למד למד זין, שנלמד את השבירת הכלים. אבל בשלב זה הרמח"ל הוא רוצה לומר שבספירות בעצמם נראות במראה הנבואה. וזה דבר עצום מאוד. הנראה הזה במראות הנבואה הוא הדבר שמאפשר בעצם להבין את כל התורת הספירות. ואם לא, אז זה כמו שאמרנו עד עכשיו. מה זה הספירות? זה כוחות שבהם הוא בורא, ובהם הוא מנהיג את העולם. כן? איך? אף אחד לא יודע. מה זה הכוחות האלה? אף אחד לא יודע. מה זה המהות שלהם? אף אחד לא יודע. אז יש מאין. אז מה אני צריך לדעת את כל הדברים האלה? תגידי מילה אחת, שכל הבריאה היא יש מאין. שהרי אין השתלשלות ישרה בין האור האלוקי לבין הנולד מזה. ובית, אני גם לא יודע איך הוא מנהיג. בגלל שאני לא מבין מה הקשר, אז למה אני קורא להם כתר וחוכמה ואבא ואימא וזה נוגע? כלומר, רוב הדרושים, כמו שאומר רמח"ל, לא היו כלום. זה רק דברים שפורחים באוויר. אם אני לא מבין את היסוד הזה, שנקרא מראה הנבואה. וזה מה שאומר לנו, שאם הדבר הזה הוא לא ברור, אז כל הדרושים, כולם, כולם, לא היו ללא כלום. כלומר, זה אתה רק צריך לקבל מצב. זה מוליד את זה, זה מוליד את זה, וזה מוליד את זה. אין שום קשר בין האור לבין התולדה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הנקודה הזאת, הוא מזכיר אותה בעמוד קו ג' בפתח ז', בפירוש. באמצע הוא אומר שם, אם אנחנו נאמר שבעצם הספירות הם הכוחות של המחשבה והם הרצון הזה של הפעולה שרוצה לפעול בצורה כזו, בצורה כזו, ואין שום קשר עם תכונתו, אין שום קשר, זה לא מתחשק לו, לא מתחשק לו, זה אצל האדם, יש מתחשק לו, לא רוצה, לא, לא, זה. וגם כן זה הרבה יותר עמוק, שהכוונה, אם צדקת מה תיתן לו, ואם
אם צדקת מה תיתן לו, רבי אברהם. אז מה תפעל בו? כלומר, אתה לא פועל בו שום דבר. הוא לא מתפעל ממך. יש לו כוונה אחת להגיע למה. אבל יש הרבה מאמרים של החז"ל שמורים את ההפך. תש כוחו כנקבה, או כל מיני דברים כאלה. תנו עוז אלוהים. זאת אומרת שהוא מתפעל, שהוא כאילו קשור אלינו. זה ודאי שיש לו איזה הערה אחת שהוא מקשר אותה לנבראים, השוכן איתם, בתוך תומותם. אז הפעולה, או יותר השפעה שלנו עליה, והיא עלינו, זה תלוי בתפילה שלנו, בחז ושלום, במעשים הלא טובים שלנו, ובמעשים הטובים שלנו. כלומר, יש ודאי איזה קשר בינינו לבין השכינה, מה שנקרא בצל חזלה השגחה, אבל בכוחות שלו, הכוחות של המידות של האינסוף, חוץ מן המלכות, שהיא השכינה או ההשגחה או הכבוד, כן? שהוא בעצם הניתן לאדם לעלות או להוריד. חוץ מזה, כל הכוחות הם פועלים לפי הרצון שלו, ואין להם קשר עם, לא עם התכונה שלו, וגם כן מן המצב של הנבראים. אלא יש להם רק עניין אחד, הוא רוצה מכוון את הכל להביא את העולם אל השלמות שלו. זה בבחינת הכוחות שלו. עכשיו, השאלה ששאלנו, בעצם, מה זה הכוחות האלה? מה זה הכוחות האלה שהם, לפי הרמח"ל, המידות של האינסוף, דהיינו שיעורים, כאילו האינסוף מתחלק למידות, כוח אחד הוא מתגלה כחסד, כוח אחד מתגלה כגבורה. גם שענינו כבר וחרשנו את זה, שאיך אפשר לדבר על חלוקה בתוך האינסוף. אינסוף מינוס אחד זה אינסוף, אינסוף מינוס מאה זה אינסוף. אז אנחנו, נכון, לא פוגמים באינסוף, אבל איך אפשר לחלק בתוך האינסוף חלקים? איך אפשר לדבר על שיעורים, מה שנקרא חלקי האינסוף? לכן הרמח"ל הוא לא דיבר על הצמצום. כמו המקובלים ש... אי אפשר לדבר על סירות בלי שתדבר על צמצום. למה? פשט הדברים, באריזל, יש האינסוף, וכשעלה ברצונו לברוא את העולמות, אז הוא צמצם. אז יש לי מציאות כזו שהוא ברא את הגבול, שהוא המציא את הגבול. המציא את הגבול. אז עכשיו האור שנכנס לפי אריזל, בתוך החלל, הוא עושה עיגול. ספירה ראשונה. אחר כך עושה עיגול. לפי מה? לפי החלל שהוא... הצטמצם לצדדים בשווה. נגיד, יש נקודה באמצע, והלך קילומטר כאן, והלך לקילומטר כאן, בקילומטר כאן, בשווה. הוא הצטמצם לצדדים, התרחק לצדדים. אז נוצר רדיוס שהוא שווה ועיגול. אז לפי אריזל, היצירה של הצפירות היא החלל המצומצם. אי אפשר לדבר על צפירות בלי החלל. לפני אריזל. לא היה מושג של חלל. החלל זה חידוש של אריזל. החלל המצומצם, כן? יש מושג שנקרא חלל. אבל הצמצום זה חידוש של הארי. איך הרמק הסביר את הספירות בלי הצמצום? הרי לפני הארי היה שערי אורה ומאוד מקובלים על פי הזוהר הקדוש. וראשון לכולם זה יצירה. אז יש הכוחות האלה? מאיפה באים הכוחות האלה? אתה לא יכול לדבר על כוחות מוגבלים, כן? מאיפה נוצרו הכוחות המוגבלים האלה? הרי הוא אין סוף. לפחות אתה מגדיר אותו בהגדרה שלילית, שאין לו סוף. והספירות זה מספר. מספר זה הכוונה, שיעור. אחד, שתיים, שלוש, הכוונה זה מספר, זה מדרגות. זו אחר זו. אז כל זה מורה בעצם קושיה. גדולה מאוד על הסדר שרבנו הרמח"ל לקח לו. דיברתי כבר על זה, רק עכשיו בחזרה הזאת, אני רוצה לחדד את הצורך במראות האלה שמדברים במראות שבספירות. כמו שאמרתי, כל המקובלים, או אתה מדבר על אינסוף או אתה מדבר על הספירות. זה שתי עולמות. אין קשר ביניהם.
יש מושג אחד בזוהר שנקרא שקיו דאילנה. והשקיו דאילנה כאילו יש משהו שמשקה את האילן. והוא השורש האינסופי שיש בכל ספירה וספירה. אבל ספירה בעצמה היא כוחות מוגבלים. ולכן כמו שאמרתי, אצל המקובלים אז האינסוף זה עניין אחד, והספירות זה עניין השני. ולא קרב זה על זה. ברמח"ל אומר לו, לא, לא, לא הבנת שום דבר. יש רק רצון אחד. והרצון הזה הוא יכול להיות בלתי תכליתי, ויכול להיות תכליתי. הרצון הבלתי תכליתי, הכוונה, אין לו סוף. ואז אין לי מושג מה זה היות שאין לו סוף. ודבר שאין לו גבול, אני לא יכול לתפוס אותו. איך עכשיו הוא רוצה להתגלות? אז על ידי שיעשה גבול לרצון. אז אם כן, מה זה הספירות? זה מידות של האינסוף. זה הפתח, זה יסודי. מידות של האינסוף, הכוונה, זה מידה אחת שמתגלית מכלל המידות שנמצאים בתוך האינסוף. אז רק מידה אחת. המידה הזאת, כמו כל מידה ומידה, כולם כלולים באינסוף. אבל מי ששם לב, מה המטרה של כל הכוחות האלה? וזה בנו עכשיו לפתח הבא, פתח ו, אומר כדי לברוא את העולם. הם הכוחות שבהם הוא בורא את העולם, הוא מנהיג גם. כל ספירה היא מידה של, מן המידות של האינסוף, אשר ברא בהם את העולמות, הוא מנהיג אותם. אבל בשביל מה? לצורך מה? כדי להביא את העולם לשלמות. כלומר, יש כאן פעולה הדרגתית. בפעולות שהוא בהם ברא את העולם, הוא לא ישב, אלא עכשיו ממשיך לפעול עד להביא את העולם אל השלמות. אז מה זה השלמות? מה זה גילוי ייחודו? זה האינסוף. זה מה שהיה נעלם, עכשיו מתגלה בסוף. אבל מתי מתגלה? רק בהדרגה. ומה שהיה נעלם זה אותו רצון. זה אותו רצון שהוא קרא לו השלמות, שקרא לו ייחודו יתברך, שקרא לו הטבה. זה מפתח א' עד פתח ד'. פתאום פתח ה' מתחילים לדבר על ספירות. מה הקשר? ובאמת זה מה שחסר בתורת רבנו הארי, שעלה ברצון לברוא את העולמות. למה הוא רוצה לברוא את העולמות? מה הסיבה? מי זה הרצון הזה? באיזה רצון מדובר? ארבעה פתחים הראשונים דיברו על האינסוף. הם לא דיברו על הספירות. דיברו על המושג של האינסוף במושגים של הטבע וייחודו יתברך. ואחר כך יש הפעולה. וזה הרצון הפועל, הוא נקרא רצון התכליתי. והרצון התכליתי הזה, אז יש לו 10 תכליות. ועלו במאמר אחד יכול להיברות. זה נכון אחד, בתכלית אחד יכול לעשות את הכל. אבל הוא בחר. חסד, גבורה וחסד יפעל ויגלה מה שיגלה. אבל זה פועל. זה לא מהותו. זה לא עצמותו. הרצון הזה הבלתי תכליתי, הוא ורצונו אחד, זה רק ברצון הבלתי תכליתי, שמתגלה בסוף, אחרי כל המהלך כולו. אם כן, אחרי שראינו ארבעה פתחים ראשונים שמדברים על הייחוד, אחר כך על המהות של הספירות, הגדרה ראשונה, מידות של האינסוף, אלא שזה לא נראה וזה נראה. אבל זה אותו רצון. הרצון הראשון לא נראה בגלל שאין לו תכלית. הרצון השני, כן, יש לו תכלית וגבול, אז הוא נראה. פתח זין, מה מהותם, סליחה, פתח וב, מה מהותם של הספירות האלה? הם בעצם כדי לברוא את העולם, כדי להנהיג את העולם. אבל מה זה כל מה אני צריך את כל הדברים האלה? זאת אומרת, כל הבהמות, כל החיות, כל המלאכים, כל הפלנטות, כל זה, זה בעצם עניין אחד. ואולי נדייק בעמוד כף, בעמוד כף בתוך הפתח וב, מן המדות של האינסוף, רצה לומר שאין הספירה דבר משתלשם מן האינסוף ברוך הוא, שיחוץ ממנו ושני לו. זה מה שאמרתי לכם עכשיו. זה לא כמו כל המקובלים. שיפרידו בין האינסוף לבין הספירות. חס ושלום, זה ספירות, זה
זה ספירות וזה וזה אין סוף, זה לא מדברים, זה מדברים. לא, זה לא דבר ש... נכון שהספירות משתלשלות מן האין סוף, אבל כשאין להם קשר אחד עם השני, לא שיהיה חוץ ממנו, אלא הרצון הוא אחד. הרצון הוא אחד, שיהיה בלתי תכליתי, הוא תכליתי, הוא אחד. וזה החידוש הגדול פה. אלא תכליותיו לא נראה. כלומר, אם אתה רוצה להבין את הרצון העליון, הוא בלתי תכלית. זה אין קץ ואין תכלית. כמו שאמרתי, מי עושה שהאור של השמש אני יכול להשיג אותו? רק בגלל שיש לי מסך, רק שיש לו שיעור. יש לו 4 דקות להגיע עד לכאן. יש לו איזה כמה מיליוני קילומטר עד להגיע עד לכאן. בגלל שיש השיעור הזה. אבל תארו לעצמכם שהאור הזה אין לו שיעור. הוא מתפשט עד אין סוף. ואף אחד לא מגביל אותו. לא תראו אותו הפעם, והוא נמצא. כל הראייה שלי, כי אני חוזר על זה, היא רק בזכות המסך הזה. בזכות הגבול הזה. בזכות התכלית הזה. תכלית הכוונה, תעצור. אני רוצה עד לכאן. זה השיעור. לכן קורא להם הרמח"ל, הספירות, שיעורי המחשבה. זה השיעורים, זה המידות. והמידות, זה לא כמו שהסבירו הפשטנים בקבלה, שמדבר על תוארים. זה כמו הרמב״ם. הוא רחום, אבל אתה רחום. לא, ראינו פה, אין יש לתואר. זה לא מדבר על תוארים. אין שום תואר. דימו אותך ולא כפיו שלך. והשבוך לפי מעשיך. כלומר, אני מדבר על המעשים שלך, על הפעולה שלך. כשאני אומר, אתה חסד, או אתה רחמן, יש לך פעולה שמראה על הרחמים שלך. אבל יש לך גם כן פעולה, שאני מבין אותה, מראה על אכזריות, או על עצבות בהתעצבי ליבו, או על גבורה ודין קשה. אבל זה לא מורה עליו, זה לא מורה על הפעולה, על ה... כביכול, על הרצון הפנימי שלו, על מה רואה? על הרצון התכליתי עכשיו. עכשיו, אם כן, מה שמתגלה בזמן ובבריאה, לפני שמתגלה בזמן ובבריאה, הוא בעצם זה אור, זה כוח אלוקי, והוא עומד להתגלות כבחינה של נבראים או בחינה של מצבים, בריאה או הנהגה. לפני שמתגלה, הוא מתגלה. יש משהו שמגלה אותו לפני כן. וזה נקרא המסך. המסך הוא הספקלריה של הנביא. מה זה הספקלריה? זה המלכות. אז יש לי ריבונו של העולם איזה מסך אחד שמאפשר לכוח הזה להתגלות. תנו החסד שהתגלה בצבע הלבן. או שיתגלה בבחינת כסף, וגבורה תתגלה בעשב, ותתגלה במאדים, ותתגלה באדום, וכו' וכו'. מי עושה את המעבר הזה? המעבר הזה בין אור אלוקי, רצון אלוקי, מחשבה אלוקית, לבין דבר שהוא גשמי. לפני שנעשה גשמי, אנחנו צריכים ללמוד הרבה. אבל לפני כן, יש המושג שנקרא צורה. הצורה או התמונה היא בעצם, זה השלב הראשון. מי גורם את הצורה באורות? זה המלכות. זה המסך הזה שדיברתי עליו. הוא זה שיכול לגלות את האור הזה. הוא העוצר. זה כמו אדמה. אני לוקח גרעין. מה יש בו בגרעין הזה? יש בו צבע אדום? לבן? טעם הפרסק? אני לא יודע. אני מכניס אותו באדמה. אדמה עוצרת אותו. שוברת אותו, מפרקת אותו, שבירת הכלים, ומוצא לי עץ של דובדבן או של תפוח. אז מי גרם את מי? זה המלכות, המלכות היא שגרם את הצורה. אבל בבחינת האור, להבדיל, זה לא זרע, זה לא גרעין, הגם שהזוהר הקדוש בדף ט"ו, שדיבר על הספירות בפעם ראשונה, דיבר על הזרע. שנכנס בתוך ההיכל. והזרע הזה, זה האור שלו, נכנס בתוך ההיכל. מי זה ההיכל? זה אימא. זה לא כי בראשית, זה הזרע.
ברא אלוקים נכנס בהיכל, בבטן, ואז יצא מה שיצא, איבב קצוות, דהיינו שישה ימים. לא ניכנס עכשיו לעניין הזה, זה המאמר, אחד המאמרים הכי עמוקים בזוהר הקדוש, שנקרא הבוצינה דקרדינותה, או הדרוש הראשון באמת שמדבר על הספירות, ולפי השיטת הארי גם על הצמצום. נחזור לענייננו. אנחנו מבינים עכשיו, מתחילים להבין, פתח זין, עכשיו אני בחזרה בפתח זין, למה רבנו עכשיו נכנס למראה הנבואה? למה נכנס למראה הנבואה? מראה הנבואה, הכוונה, זה הצורה הראשונה שמתגלית. אבל למי מתגלית? רק לנביא. למה? המלכות, השכינה מתחברת לנשמה שלו. ואז הראייה שלו זה לא דרך העיניים. דקה הוא צריך לסגור את העיניים. הוא צריך להיות בתרדמה, כמו החולם חלום. ואז הוא רואה את הרצון שלו. נכון, במשה רבנו כתוב, לא בחידה, לא בתמונה, לא בכלום, אלא פנים פנים, הוא שומע את הכל. זה משהו מיוחד. אבל הנביאים לא כך. בחידה, תהיינו משל, בתמונה, בצורה, ורואים תמונה. מה אתה רואה? אני רואה סיר נפוח. אני רואה את שקד. אני רואה כיכר. כך אומר ירמיה זכריה. איך אפשר לראות תמונות באלוקות? הרי זה בכל זאת, יש משהו, לא, זה המסך. המסך הזה זה הטרנספורמטור הזה, או הממשק, כמו שלמדנו, הממשק. הממשק הזה שמעביר ממין אחד בשאינו מינו. אבל בשלב הזה, רק הנשמה רואה. היות שהנשמה, יש לה את הסגולה הזאת לראות בעמוד קו ג' עכשיו, בקט חלק ב', הוא אומר שכל כך דברים אנחנו מזכירים בספירות, דברי צורה וגשמיות, אי אפשר להיות כך, בשום פנים, כי זה היה כפירה, חד ושלום, איך אפשר לדבר דברים כאלה? תגיד לי, יש מאין, מה אני צריך את כל הדברים האלה, שהגבורה, מה זה גבורה? מה זה בינה? לא יכול להיות, כל הקבלה מדברת על זה, אי אפשר להיות תמקה בשום פנים, כי זה היה כפירה, ושלום מכמלאו, כי לא ראיתם כל תמונה, כאילו ראיתם כל תמונה, אבל במשה מה כתוב? ותמונת השם יביט. אז ראיתם? אתם לא ראיתם על משה, כן? הנביא. אתם, אל תעשו לי זה עגל, כן? אבל יש אפשרות. מה מסביר לנו הרמח"ל? בפעל פי שלנו אומרים שהם כוחות המחשבה העליונה, נראית לנביאים ונשמות, לנביאים ונשמות, על הספירות מדבר, כן? שלא יבוא המלא, אשר קרח בדרך. כמו שהם נראים מחשבות בנשמתו של האדם. כלומר, נניח שאדם חושב עכשיו על דירה, יש מיקרוסקופ, או לא יודע, טלסקופ, או מה שאתם רוצים, שיכול להראות לי שבמחשבה שלו חושב על דירה? נביא, כן, הוא יכול לראות. אריזה לו, הוא יגיד לך עכשיו במחשב, אתה עשית ככה, ואתה חושב על זה ועל זה. למה? כי מי שרואה במחשבה של הנשמה, למה הנשמה היא מציירת? כמו שהקדוש ברוך הוא, הספירה, מצטיירת. אבל איפה היא יכולה להצטייר? רק בצורה מחשבה, בצורה, רק בפגישה עם הנשמה. דנו הנראים לנביאים או לנשמות כמו שהם נראים מחשבות בנשמתו, כמו זה רטוריקה, כמו שהיו נראים המחשבות בנשמתו של האדם. אבל בכל זאת יש הפרש גדול, הנשמה היא ברועה, הקדוש ברוך הוא, המחשבה שלו היא, לא, היא קדמון וכו' וכו'. אני קופץ על כמה שורות, כל זה למדנו, רק אני מחדד כשהתחיל להסביר, והנה, כל מה שאנחנו מדברים בספירות, הם כוחות מחשבתו של הרצון, שורה שמתחילה עם הרצון,
בעמוד קו ג' באמצע, שאי אפשר לומר שיהיה בהם שום צורה כלל, כמה שידענו שהמציא ברוך הוא, בכל ענייניו הוא נשגב ומשונה מכל המקרים הנופלים ונבראים ממנו. ואנחנו אומרים בקבלה, קטנות, גדלות, של מי? שזה עיר אנפין. עלייה, הנה על הזה לאבא, הלבשה, זה מתלבש, על מי אנחנו מדברים כאן? כוחות, אבל כוחות אלוקיים, אתה מקשים אותם, אתה נותן להם כאן, לפחות בלשון שאתה משתמש, נותן להם מצבים שנמצאים בגשמיות. עלייה וירידה זה מושג שנמצא בגשמיות, הלבשה וכו'. העיגול, גם כן, כל אלה ודאי אי אפשר לומר אותם שהם כאן בספירות. אתה לא יכול להגיד שזה נמצא בספירה, הדברים האלה. ואם תאמר שכל אלה הדברים הם משל, אם תאמר שכל הדברים האלה שהקבלה מדברת עליהם, זה משל, ואני צריך לחפש את הנמשל. זה לא נכון. כמו שחושבים הרבה, שהרמח"ל חושב שהספירות הם משל. לא. ורומז את הדברים עליונים להנהג משפטיה. גם זה אי אפשר לומר. למה אי אפשר לומר? הרי אתה בעצמך אומר את זה בהמשך, שזה, כן, אבל צריך לדעת איך הוא אומר את זה. לא בצורה הזאת שהכל משל. לא. למה אני לא יכול להגיד את זה משל? כי הרי רוב הדרושים של אריזל היו ללא כלום. כמו שאמרתי בהתחלה, הכל היה פורע באוויר. על מה אתה מדבר בכלל? מה זה הדיקנה? מה זה רשד? מה זה קרומה שמסובבת את המוח? מה זה השטויות האלה שאתה מדבר עליהן? אם אתה לא מסוגל להסביר לי שזה צורה שקשורה לעניין בעולם הזה, אז אתה לא יודע אתה מדבר. סתם אתה יודע בעל פה, סתם מילים. כמו שכותב במאמר הוויכוח, שאין לנו רק צרור של דברים בלבד. יש לנו רק מילים, ואני צריך לדעת אותם בעל פה או לא בעל פה, וזהו, ואני לא יודע באמת מה זה אומר. מה זה? לדעת ברזל ככה. ודברי הקדוש, אריזל, ודברי המקובלים ראשונים ואחרונים, ועל כולם דברי רשב"י. אין המורים כן, אלא מורים שיש מציאות דברים האלה, בסירות ממש. אז איך אפשר עכשיו? והנה כאן הוא מקום בירור האמת, כמו שאמרתי לכם בהתחלה. כאן זה בירור האמת. מי שלא הבין את זה, כל הקבלה שלו פורחת באוויר. הנה כאן הוא מקום בירור האמת, כי אם היסוד הזה משים אותו כהוגן, הכל מובן, בהבנה ממש, גלויה ופשוטה. ואם היסוד הזה, הכוונה, מהי המהות של הספירות? אם היסוד הזה אינו כראוי, כל הבניינים פורחים באוויר. הכל פורח באוויר. אתה מדבר על דבר שמגדל פורח באוויר. ואי אפשר להגיע אל הבנת הדרושים האלה כלל. כלומר, אי אפשר להבין לעולם. עכשיו, מהי האמת? מהי האמת בכל הדברים האלה? אז אי אפשר לסכם את כל מה שלמדנו, אבל עכשיו שורה תחתונה. המהלך של הרמח"ל בפתח זין, הוא חילק את זה בשני שלבים. הוא אומר, ניתן לראות. זה אור שניתן לראות. כלומר, לכשעצמו, אין בו שום צורה. עמוד כבד, אך בעצמה, אני מתחיל מהסוף, בעצמם אין המלא התפשטות כוחות של המחשבה העליונה, מסתדרים בסדר מה שמסתדרים, הכוונה אבא מוליד את אמא, אבא ואמא מתחברים ביחד, לא, יולד, מולידים זר וממשיכים לו מוחין, זה השתלשלות של דברים על היבט ג' ד', נתלים החול, קרוקים אלה באלה, נמשכים זה אחר זה, לפי מה שהוא סידר הדברים, כן? מה שנקרא אצל האריזל, השתלשלות והלבשה. הסירות מתגלים בשתי אפשרויות. או משתלשלים זה מזה, כן? או מתלבשים זה בתוך זה. אחד או מתלבש בתוך, או בפועל דרכו. או זה יוצא מזה. זה מה שיש. כל האריזל, כל הזוהר הקדוש, זה שני דברים. השתלשלות או הלבשה. הסירות מתגלים או בהשתלשלות,
הלבשה. זה נולד מזה, או זה מתלבש בתוך זה. זה שתי אפשרויות שלמדנו. בסדר? למה אני לא עוצר כאן? אני קורא עכשיו מה שאמר בהתחלה, ניתנים להיראות. מפתחי מצביר ניתנים להיראות. מה ניתן להיראות? שהרי לפני שהספירות האלה יולידו מה שיולידו בעולם, הן במצב מסוים, יגרמו מלחמה, יגרמו שלום, יגרמו בריאה מסוימת, או מצב מסוים. הרי הם בעצם אורות מסוימים. לכן הנביא, הוא יכול לראות במרכבה הזאת, בהריגה הזאת, איך הוא מרכיב את הספירות, הוא יכול לראות מה שהולך להיות. כן, מה אתה רואה ירמיהו? מה אתה רואה? לפני שנמצא, לפני שיהיה הדבר הזה הלכה למעשה. איפה הוא רואה? זה נקרא יורדי מרכבה. הם יורדים בהריגה הזאת, במחשבה הזאת. אבל המחשבה הזאת מתגלת אליהם, מתפשטת לנשמה שלהם. והיות שהנשמה שלהם דבוקה עם הכבוד, זה הדבקות היא. אז הם משיגים את הצורה ואת הדמיון. במילים אפשר להם להיראות, במראה הנבואה, בקבט, כן, באמצע, בכמה מיני ציורים ודמיונות, מה שבהם, לא יש בהם שום צורה ודמיון, רק נראות. כלומר, הם יכולים להיראות, כמו על ידי הפגישה של האור והמראה הזאת, כן? דרך המראה, מראה דלה מהירה, מראה דמהירה, מראה אספקלאיה מהירה או אספקלאיה שינה מהירה, לא חשוב, זה המסך שלהם. והם רואים את הדברים לפני שיהיו. אתה מסתכל בהם, הכוונה בדרך הנבואה, באמת יראה שאין הדמיון והצורה, אלא מקרית הכוונה מתייחסת לרואה, בגלל שיש כאן רואה. כמו שכתוב, ביד הנביאים אדמה, כלומר על דרכם, לא ביד, דרך הנביאים אדמה, הכוונה את יגרום בדמיון שלהם יראו את הרצון שלי, את מה שאני הולך לעשות, המחסה אני מאברהם וכולי. זאת אומרת שיש כאן פעולה שהקדוש ברוך הוא עושה עם הנביאים, עם הנשמות, שהיא בדיוק העניין שהוא עושה בעצמו, הכוונה כדי להוליד את הדברים. במילים אחרות, למה יש צורך עכשיו בתורת הנבואה כאן? אני לומד תורת הנבואה, הוא לומד תורת הקבלה. תורת הקבלה שצריכה לבאר לי את מה? את הפעולה, את ההנהגה של הבורא יתברך, איך מנהיג את עולמו, על ידי הספירות. אבל אם חסר לך את המעבר הזה בין האור לבין הבריאה או הנברא או המצב, אז חסר לך החוליה האמיתית. אז הרמח"ל לקח דוגמה. מהי הדוגמה הכי קרובה למה שהאדון ברוך הוא עושה? זה המראה הנבואה. המראה הנבואה הוא רק דוגמה להסביר לי בעצם איך הספירות יכולות להיראות בתמונות שונות ומשונות, שעשו לי גם קוף וגם ג'וק, ולהבדיל גם מלאך וגם נשמה וכל הדברים שנמצאים פה. אין לך דבר שלא נולד מהם. בעשרה מאמרות נברא הכל, בעשרה מאמרות מנהיג את הכל. מהו המעבר הזה? הפילוסופים היהודים השתמשו במושג שנקרא יש מאין. ובמילה הזאת סתמו את הגלל. זהו, גמרנו, אל תדבר. במופלמים לך אל תדרוש. אבל בקוסמוגוניה הזאת שהתחילה מתורת ספר היצירה, מעוניינים כאן להבין איך הוא ברא את העולם. אז יש לך עשרה ספירות, עשרה ולא תשע, עשרה ולא עד עשרה, וקו בית אותיות. כבית אותיות ועשר זה לב, זה לב נתיבות החוכמה בראשית, ראשית חוכמה בלב נתיבות, ברא את השרית הארץ. אבל כל זה מילים, אם אתה עכשיו תופס, יהיה לך, מה הרווחת מזה? מה הרווחת מזה? שעכשיו אתה מבין את המעבר בין המחשבה לבין ההגשמה. הרמח"ל עושה קודם כל,
תעצור. אל תקשים. אחד המכתבים שלו הרבך כותב לרבו, ובאתי להסיר את הגשמות בדברי אריזל. להסיר את הגשמה. להסיר את הגשמה. אין שום דבר שיכול להיות שם, שום צורה שם. אז איפה כן מתחיל הצורה? זה הפתח הבא שהתחיל בו, זה העניין של הפתח יותר נכון, הטט. זה המלכות. זה המלכות, והיא בעצם התמונה. זה התמונה. החלק הזה שנקרא בעצם המדרגה האחרונה, שזה מקובל עם הזה מלכות, אספקלריה דן הנהרה. מה זה אספקלריה דן הנהרה? ויטרינה שאין לה כלום. מה זה ויטרינה? אתה נמצא באיזה חנות, אז יש מוכרים כל מיני דברים, ויש ויטרינה. הויטרינה זה הבקבוק שאתה רואה. לא, אם היה מסך שעור לא אתה רואה כלום. היא מאפשרת לך לראות שיש כאן בקבוק, שיש כאן, לא יודע, נר. זאת אומרת, יש דבר שמאפשר, ניתנים לראות. אז הניתנים לראות מה זה? זה המראה הנבואה. זה המלכות. וזה מה שהקדוש ברוך הוא עשה גם כן בבריאה. והיא בעצם רק על ידה, אז הדברים כן מתגלים. ובלעדיה המדרגה הזאת. אז אין שום דבר שיכול להתגלות. לכן השכינה שנקראת המראה, שנקראת, יש לה הרבה מצבים. היא יכולה שחורה, שחורה אני בנבא. ואתם יודעים מי זה השכינה? זה עם ישראל, זה כנסת ישראל. מה שקורה לסיים זה מה שקורה בעולם כולו. וכאן זה עובר האור. זה המסך של הקדוש ברוך הוא. אם הוא שחור, הכל יהיה שחור. אם הוא טוב, הכל יהיה טוב. עכשיו, אם רוצים לעלות קצת מדרגה, הכוונה בה, למה יש שלושה בחינות בשכינה. אחד מהם זה נקראת כנסת ישראל. והיא העיקרית בהנהגה. אבל לפני שיש כנסת ישראל ואברהם וכו' וכו' וכו', לפני שהדברים יוולדו לעולם, אל תשכחו את הדוגמה שהבאתי לכם על האדמה. האדמה גם כן זה נוגבה. זה גם עם בחינת מלכות. אני שם גרעין, והגרעין הזה מוצא לי עץ אדום, ירוק, טעמים ונקודות ותגים ואותיות, מה שאתה רוצה. מדבר שהוא לבן, מדבר שהוא כלום, כמו הזרע הזה. אז אם כן, מה הוא המוליד? זה הבטן, זה האדמה, זה הרחם, זה הנוקבה, זה המלכות. כל זה מילים נרדפות. להורות על מפגש בין אור אלוקי, שהוא מחשבה, כמו שגרעינים שונים, וגרעין אחד לא יוצא, אם הוא של דודמן, הוא לא יוצא לך אפרסק, אז גם הוא יש לו גרעין אחד שמוציא חסד, וגרעין שמוציא גבורה, אבל זה לא גרעין, זה נקרא כוח, זה נקרא אור. אבל מי הוא המוליד? מי הוא המגלה? זה הפגישה עם המלכות. ולכן כל הרעיון הזה שהרמח"ל הביא לנו באורך וברוחב, כל התורה הזאת של הנבואה, שאנחנו לא זקוקים לה, האמת, בלימוד שלנו, הופכת להיות באמת אצל הרמח"ל היסוד, שבלי זה אתה מבין רק סתירות בדבר אריז"ל. יש רק סתירות. זה מה שכותב גם כן בקב זין. כי אם אתה בפתח חטא, הוא אומר שחולים הסירות לראות בדמיונות הופכיות, ואז פעם אתה רואה ככה, פעם אתה ככה, אז איך אפשר? אומר לו, שזה לא, התמונה היא לא נמצאת שם, היא נמצאת אצלך, במסך. כלומר, בעצם, השינויים האלה, אני השם, לא שניתי. אז אם כן, איפה יש כן שינוי? בכלי. בכלי כן יהיה שינוי. בכלי כן יכול לשנות. שכל כך, וזה כמה ענייני סתירות אחרים מוזכרים בדברי הרב הקדוש, ואינם סתירות, כי הכל אמת, אפשר לראות את זה כמו בחלום, שאתה יכול לראות שתי דברים שהם הופכים, זה הפתח ת. בואו נעבור של פתח ת, שבאמת הוא
שניתן לנו להיכנס לעניין הזה של המלכות, רק בפתח י' הלב, אנחנו עשינו את הפתח ת' הוא... לא, רק התחלנו אולי את הפתח. נתחיל אותו מההתחלה. אף על פי שנראים הדמיונות, דהיינו המראות בספירות, אף על פי כן אין נראה צורה כצורה גשמית. כלומר, העיניים שלי מציירים צורה גשמית, כוס, עיגול, לא יודע, שולחן. הנשמה היא, אף על פי שיש תמונה, זה לא אותה תמונה. זה תמונה שהיא לא כצורה גשמית. הצורה שהספירה מולידה היא לא כצורה גשמית, אלא נראה, תשמעו טוב עכשיו, עניין אחד, כלומר הנביא, רואה עניין אחד, וכשנראה בהמשך, זה המציאות של הדבר. יש תפוח, יש המציאות של התפוח. לפני שיש תפוח בעולם, יש מושג שנקרא מציאות של תפוח. יש אריה בעולם, יש המציאות של האריה. המציאות, הכוונה, זה מה שהיוונים קוראים לזה פורם, הצורה. אנחנו קוראים לזה המציאות, זה מציאות, היא הצורה. ולכן מה רואה הנביא? הוא רואה את המציאות של הדברים. כמו שאתה בחלום, שאתה חולם, לא יודע אם אבא שלך, זה לא שאבא שלך, אבל על ידך וראית אותו. ראית את הכוח שמוליד בשכל של האדם, המושג שנקרא אבא. כמו שראו את השור, מה ראו שור למעלה? זה כפירה. ראו כוח שמוליד שור בדמיון, אז ראו את המציאות של השור. שמורה על פעולה מסוימת בהנהגת העולם הזה. דיברנו כבר על הנקודה הזאת. הכל פנים, נחזור על ידינו, אלא נראה לנביא עניין אחד, שמובן בו, זה לעניין של הבנה, והוא מבין שראה שור. מה אתה רואה ירמיהו? הוא לא ראה שום סיר. הוא מבין סיר נפוח. רבותיי, זה הסירו, זה רבי שמעון בר יוחאי, כשדיבר על הדקנה, הוא לא דיבר שיש דקנה למעלה, אלא דיבר שכוח שממציא את הדקנה בעולם. הוא מדבר על כוח שממציא עיגול בעולם, אבל אין עיגול, מי שמצייר לי ספירה עיגול זה כופר. לא פחות ולא יותר. אבל יש כוח שמוליד הצורה של העיגול. אלא אני חוזר, אלא נראה עניין אחד שמובן בו כאילו רואים הצורה היא למטה, כאילו, כבחלום, כאילו רואים הצורה היא למטה, וזה נקרא ראיית הנשמה. הנשמה היא מציירת, אבל האמת, זה כמו שלמדנו, זה על ידי כוח הדמיון, צריך את הסיוע של כוח אחד שנמצא בנשמה, שנקרא כוח המדמה, כוח המדמה. יש כוח הזיכרון, כמו שיש לנו כוח הזיכרון, כוח שהוא נקרא זיכרון, יש כוח המדמה. אבל כל זה נמצא בנשמה בעצמה. שאין ראייתה כראיית הגוף. ולכן אין צורך שנושאים יהיו לפי ראיית הגוף. אלא מציאות הערה אחת שמובן בה, שמובן בה. עניין העיגול, אבל אין עיגול. אבל מובן, מה שצריך להבין? את המושג של העיגול. לא איך מציירים עיגול, לא עוסקים בגיאומטריה, לא עוסקים באדריכלות פה. עוסקים במטאפיזיקה, עוסקים ביסודות של הדברים האלה שנמצאים כאן. לפני שיש עיגול, יש המציאות של העיגול. ומה זה המציאות הזאת? זה הנמשל, כמו שנלמד. אז יש מציאות הערה אחת שמובן בעניין העיגול. אם אני רואה עיגול, או יושר, זה נו קו ישר. אם זה... ההבנה מבין שיש כאן יש קו ישר, וכן כל שאר התמונות, עלייה, ירידה, פרצופים, אבא, אמא וכו', אין אבא ואמא בזה וכו', מה אנחנו עושים? ולא שתראה הצורה הגשמית לנביא, אלא נראה לו משהו, עניין אחד, שמצטייר בהבנתו כאילו ראה סיר נפוח. כאילו ראה עד שקד, ולפי הרמב״ם, גם הסנה, הוא לא ראה שום סנה, לא היה סנה, אל תחפשו סנה, הסנה היה במחשבה שלו,
זה תמונה שהוא ראה, זה מראה הנבואה. לפי הרמב״ם, גם הסנה שראה משה רבנו, זה צורת דיבור בין הקדוש ברוך הוא לנביאים, בהתחלה, בתחילת דרכו. כמו ירמיהו, אל תאמר נער אנוכי. זאת אומרת, זה נער, מתלמד. והקדוש ברוך הוא, זה הדרך שלו לדבר. בנשמה, בתמונה. טוב, אפילו הצורה הרוחנית ההיא, שמדברים עליה עכשיו, הנביא רואה צורה רוחנית. אני לא יודע מה זה צורה רוחנית בינתיים, אני רק יודע שהוא המציאות של הדבר, של מה שאני מדבר. זה לא מציאות של שולחן, מציאות של אריה, מציאות של שור, מציאות של נשר. אבל אני לא יודע גם ההגדרה הזאת בינתיים. אבל כן הוא מבין את הנשר, כן הוא מבין את השור. הצורה הזאת, אתה רוצה להיכנס עוד בעומק? הנראית בדיוון נבואי, אין העצמית בספירות כלל, היא לא נמצאת שם. גם היא, אפילו שהיא רוחנית, אז אין פחד לומר שהיא נמצאת שם, בגלל שזו צורה רוחנית. אלא נמצאת במלכות, בסוד מלכות, המראה, כוחות, בדרך הזה. רק המלכות, זה תמונת השם, זה הספקלריה שלו. יש ספירה אחת מיוחדת, שלט מגרמה כלום. כלומר, היא לכאורה לא מספקת שום דבר, אבל מספקת את הכל. היא אם כל חי. היא השורש, היא הבטן, היא האדמה העליונה. לתת לכם דוגמה, הרי הקדוש אומר, בסוף הצילות יש מלכות. מהמלכות הזאת נולד עולם הבריאה. בתנו כל הנשמות כולם. תקעת עולם הבריאה, יש 10 ספירות. בסוף הבריאה, יש לי מלכות. נולדים, נולד מהמלכות הזאת, כל עולם היצירה, דנו כל עולם מלאכים. אז זה הדרך. המלכות היא המגלה. זה הנראה. זה המתגלה. וזה עם ישראל, רבותיי. בסוף אנחנו נבין שלמה עם ישראל הוא נקרא מלכות השם בעולם. אתם עדיי. אם לא, הוא לא מתגלה. אם הוא לא הוציא אותם ממצרים, אז לא היה נעלם לגמרי בעולם הזה, הייתה רק עבודה זרה. נחזור למלכות. אף על פי שנראים בתמונות בסירות, אני אעשה מהר, היות שרוב הדברים כבר הזכרנו אותם וחרשנו אותם, אבל רציתי להתמקד יותר על המלכות היום, אבל נראה לי שצריך לחכות לעוד פתח כדי להבין טוב, אבל נתחיל. למטה של עמוד כפתת, אף על פי שנראים הדמיון בצפירות, אף על פי כן, אין נראה צורה כצורה גשמית, אמרנו. זהו מה שנאמר, כאילו ראיתם כל תמונה. כי זה ודאי, נמנע שאפילו בדרך דמיון של הנביא, בדרך הדמיון ייראה הכבוד העליון בצורה גשמית, בצורה כלשהי. בתולה או לא יודע, וכל מיני דברים כאלה, שגם מוזכרים בשפירה אריזל, שהיה איזה תלמיד שהלך לכותל המערבי, וראה איזה אלמנה שחורה וכו', שאתה בוכה, והמול שראיתה את ה... ודאי שזה בדמיון שלו, ראה את המצב של השכינה שבוכה. או בדרך אחרת, בצורות כאלה, אבל חד ושלום, לייחס את התמונה כלשהי, אפילו דקה מן הדקה, כמו שנראה. גשמית ודאי שלא. הברוחנית, אנחנו נראה איפה כן יש הצורה הרוחנית, שנקראת המציאות של הדברים. אז לאט לאט, כי זה ודאי נמנע, כי אפילו בנשמה אין יש צורה גשמית כלל. כל שכן בכבוד העליון. הנשמה היא רק חלק אחד ממעלה. והכבוד זה המלכות. הכבוד בכל מקום, כבוד שמיים, זה מלכות השם, זה הכבוד. ועל כן לא ייתכן שיראה למעלה אריה או שור, או אדם, שיראה יחזקאל, או עיגול. רצו להרוג אותו, כן? או ישעיה. אנשים רצו להרוג את הנביאים. אבל אתה מדבר, תחשבו. לא רק היום רוצים להרוג את המקובלים. גם בזמנם רצו להרוג את הנביאים שדיברו על דברים כאלה. והוא מה שכתוב, הוא תמונת אינכם רואים, זאת אומרת הכל. זה נכון, אומר הרמח"ל. שם אין כלום, אז איפה כן יש? זו השאלה.
אלא ראייה הוא ראיית נשמה. שהוא, הראייה, כשאני אומר ראייה, זה יותר הבנה מראייה. גם בצרפתית, je vois, או באנגלית, I see, אני רואה, אני רואה, אני רואה, אני לא ראית כלום, אני מבין, תגיד. אפשר לתרגם את אני מבין כמו אני רואה. בקבלה, כל הזו, תח הזה. תח הזה, זה לא אותה, זה לא בוא לראות את הכוונה, אלא בוא תבין, בוא תבין את הפנימות הדברים. מה בין תשמע לבין תח הזה? הרי תשמע זה גם כן הבנה. זה חיצוניות וזה פנימיות. זה אתה נשאר בחוץ לארמון, וזה נכנס בתוך הארמון. זה ההבדל, כמו שכותב הרמב״ם במורה נבוכים. יש כאלה שנשארים מחוץ לארמון. זה מתלמדים בפלפול. הם בחוץ לארמון. כך הוא כותב, מפורש. ואלו שנכנסים לפנים, אלו שעוסקים במעשה בראשית. מעשה מרכבה. זה הפנימי של ההיכל. והנה השכל, סליחה, שאינה רואה דברים את הצורתם, אז מה היא רואה הנשמה? אז כאן לומדים דבר חדש. הנשמה רואה מצד מציאותם. אז בספירות אפשר לומר, יותר נכון, במלכות של חסד, במלכות של גבורה, בגלל שכל ספירה יש לה איזה מסך תחתון שנקרא מלכות. והוא, יש בו את המציאות של הדברים. והנשמה יכולה לדבר על, או יכולה לראות, לדבר על המציאות, שורש הדברים. השורש. בעיני השכל מצייר מעצמו ציור הדבר אשר ראה או אשר חשב. בדרך כלל השכל שלי הוא מתפעל ממה שאני רואה עכשיו ואני מדמה אותו. ומי שהיה רואה את הנשמה נניח, כן, היה רואה הציור ההוא שם, הנשמה של הנביא ראתה, נניח, כל זה בהנחה, כן? אז היה רואה הנשמה, מי שהיה רואה את הנשמה היה רואה שבאמת אתה חושב על דירה, אתה חושב על אישה, אני רואה את האישה עכשיו שאתה חושב עליה. מי יכול לראות את זה? הנביא, בגלל שבעצם אין אישה שמצטיירת בנשמה, אין בית שמצטייר, מה כן מצטייר? המציאות של הדברים. כלומר, לפני שיש אישה, לפני שיש בית, אז יש המציאות של זה. מה שנקרא פרינציפ, הקונספט הראשון. פרינציפ פרמייר, בספר שלי, קראתי לזה השורשים הראשונים. על כל פנים, זה המציאות, הדבר, לפני שהיא מתגלית ממש בצורה גשמית. המציאות זה הצורה הרוחנית. ככה אפשר להקביל. והצורה הגשמית, זה מה שאני רואה, שולחן, עץ. נמשיך. ומי שהיה רואה נשמה, היה רואה הציור ההוא שם. שמה תאמר שיהיה השכל מצויה בציור הדבר ובגשמיותו? אין לו כך. בגלל שבשכל, בנשמה אין ציור. אז כל מחומר בכבוד. אלא כוחות המסודרים בו בסדר אחד, שרצה לומר אותו הדבר, שנסתייר בו. ככה ספירות. כאן זה קצת קשה להביא מה שאומר כאן בנשמה, כמו בשכל, הרי נשמה כללה דקולה. מה זה כללה דקולה? כל מה שיש בבריאה נמצא בנשמה. כל מה שנמצא בבריאה, אריה, שור והכל, כלומר, אתה לא יכול לראות רק דבר שכבר נמצא מציאותו בשכל שלך. גם בדרך השם יש היסוד הזה, אבל במיוחד במאמר של הרמח"ל, שנקרא מאמר דמות אדם והמרכבה. בגין זה רמח"ל, הוא מסביר שבעצם מה שיש בבריאה, יש בנשמה. אז הכל מסודר, זה רק חקקים שמתחברים וגורמים צורה של זה, אותם חקקים מתחברים ועושים הריגה, ומתגלה לך שור או אריה, אין הבדל בין שור לאריה, רק החיבור של המאורות. ככה רמח"ל מסביר בסוד דמות אדם והמרכבה. שהאדם בעצם זה השלמות של הבריאה. ויפח, הנשמה שהוא נפח, היא בעצם הכללות דקולה. ולכן יש אפשרות לאדם להגיע לנבואה, להגיע לציור, לידיעה של כל דבר במציאותו. ולכול להיות יוצר, אדם יכול ליצור גם כן,
ויכול גם כן לבנות, ליצור, ו... אבל היות שהדבר הזה כבר עומד, לפני ששת אלפים, לפני בריאת העולם, כל הדברים האלה נגזרים לפניו, ונכללים כולם בעשר מאורות. גם המהר"ל אומר את זה במילים אחרות. אומר, הנשמה היא 10 כוחות. מחצית השקל, 20 שקל, 20 שקל, 20 גרה שקל, והנשמה, למה מחצית השקל? בגלל שכנגד 10. ובעשרה כוחות האלה, יש הכל. מי שקורא גם דרך חיים של המהר"ל, הוא מסביר בפרקי אבות, בעשרה מאמרות, בעשרה דורות, בעשרה ניסיונות, אז הוא מסביר שהכל מתחלק. האדם, זה 10 ניסיונות, 10 דורות זה הזמן, ו10 מאמרות נברא העולם, זה המקום. מקום, זמן ונפש. הכל זה עניין אחד, זה ה10 הזה. אבל האדם שהגיע לשלמות, דנו עקדת יצחק, הוא מגלה את הנשמה השלמה. כך הוא מסביר שם. ושם בירה, ביר אברהם, אז הוא רואה את הכל, את המקום. את הכבוד. זאת אומרת, רק אדם שמגיע לשלמות, אז ודאי העשרה, הכוחות האלה, מציירים את הכל, ורואה את הכל. כאן הרמח"ל מדבר על האדם האידיאלי, הכוונה הנביא, כן? לא נשכח. ומי שהיה רואה הנשמה, היא רואה ציור ההוא שם, שמה תאמר שהשכל מצויה בציור הדבר או בגשמיותו? לא, השכל לא מצייר את הדברים בגשמיותו. השכל... זה כוחות שמסודרים בו בסדר מסוים, שאותו הדבר שנסתייר בו. כלומר, מה שנמצא בשכל שלך אחרי שראית פרה, זה לא פרה שנמצאת בשכל שלך, זה כוחות שמסתדרים בצורה מסוימת, שהיא הצורה הדקה הזאת, שנקראת המציאות של הפרה. לא דברים פשוטים, אבל זה כמעט התורת הנבואה של רבי אברהם אבולעפיה. כך הספירות הם אורות מסודרים, אותו דבר, נחזור לספירות, הם אורות מסודרים בסדר רוחני, והכל זה רק עניין של סדר, יש סדר אחד שעשה לי עיגול, יש סדר אחד שעשה לי אריה, הכל זה אריגה, מה זה אריגה? זה מרכבה, מרכיב, א' עם ב' עם ג' עם ד', יוצא לי מצב כזה, ד' עם ה' גורם צורה כזו, כך הספירות, הם אורות מסודרים רוחני, שמבינים באותם הסדרים עיגולים, מבינים, לא רואים, מבינים שריבונו של עולם עכשיו ברא את העיגולים. אחר אני צריך להבין מה זה עיגולים. בינתיים הוא ברא, מסדר משהו שמתגלה אחר כך הצורה של העיגול. אבל לא שם, לא בספירה. או יושר, או בקיעות, או עליות, או ירידות, אבל אין עלייה. וירידה בספירה עצמה, אלא מה שמתגלה ממנה. ולא שיהיה כצורה היא ממש, אלא שמבינים אותה ככה נביאים, אלא נראה עניין אחד שמובן בו כאילו רואים הצורה היא למטה, וזה נקרא ראיית הנשמה. ראיית הנשמה דומה לתורת הספירות. הכוונה שבמילים אחרות, רבי שמעון בר יוחאי זה נביא, אריזל זה נביא. הרמח"ל זה נביא, הכוונה, אלו שדיברו על מערכות שלמות, מדויקות, יש 2500 שערות, יש 4 שערות מאחורי הראש שיורדים, מה אנחנו מדברים פה? איזה שערות? ראו את הדברים, כך הם נמצאים שם, הכוונה, בתמונה של הנביא, אבל לא שיש שערות על הראש של הקדוש ברוך הוא, וגם אם דניאל דיבר על השערות של העתיק, שהם כטלגה, או כעומר נקה, כמו הצמר הלבן. כל הדברים האלה, צריך תפיסה, תפיסה עמוקה מאוד, שלהגיע לעומק של ההבנה של הדברים. אמנם, מה שדיבר רשב"י, ודיבר הארי וכו', הם דברים נכונים, אבל בגדר של דמות הנביא, תמונה נבואית. זה לא תמונה גשמית.
דבר מובן מעניין הנשמה עצמה שאין ראייתה כראיית העיניים, והכבוד אינו ניתן לראות לעיניים. והכן אין צריך שיצטייר אלא בצורים שייכים מתייחסים לראיית הנשמה שרואה בו, שאינו רואה למציאות הדברים. עוד פעם, מציאות הדברים. עכשיו מסבירים מה זה מציאות הדברים. ולכן אין צורך שנושאים יהיו לפי ראיית הגוף. אלא מציאות הערה אחת, שמובן בה, אצל הנביא, עניין העיגול. מה זה עניין העיגול? למדנו, מה זה עניין העיגול? השגחה כללית, כאן בלי הבדל, בין סיני לבין יהודי. כולם יש להם חמצן. כולם יש להם את הכוח המשיכה של ניוטון. גם בסין וגם באמריקה וגם בישראל. זה נקרא השגחה כללית אצל הרמח"ל. העיגול מורה, כלומר שהוא שווה ביחס לנקודה אמצעית. היושר זה נגע לו. מה שמגיע לזה לא מגיע לזה. מה שמגיע לסיני לא מגיע ליפני. הוא ודאי לא מגיע ליהודי. למה? זה יושר וזה. זה דוגמה אחת של יושר ועיגולים. יושר מראה על פעולה של ההשגחה שהיא של היושר. כל אחד מה שמגיע לו. ועיגול, גם אם לא מגיע לו, יש לו חמצן. גם הרשע יש לו חמצן. אין שום בעיה. החמצן זה מבחינת הספירות של העיגולים. זה לא הספירות של היושר. זה אותם ספירות. זה חסד פה וחסד שם. אלא זה עיגול וזה יושר. מבחינת ההנהגה, אז משתנים כביכול הצורות. דוגמה אחת שאנחנו נחזור עליה בעזרת השם. ואפילו הצורה הרוחנית היא אינה עצמית בספירות. זה אמרנו, שהרי נבראים הם משני מינים, גשמים ורוחנים, ולהם שתי צורות. הכדאיתא וכדאיתא. יש שתי סוגים של צורות. מלאך, זה לא אל תעשה לי צורה. גם נשמה, אלא צורה. אבל זה צורה דקה בכל זאת, בגלל שזה רוחני. הכדאיתא וכדאיתא, כל אחד לפי עניינו. והכבוד העליון, אין בו בעצמו שום אחד מהם, לא רוחני ולא גשמי. אבל מלאך, שהוא נברא, נשמה, שהיא ברואה, כן, אני יכול לדבר על צורה, דקה מן הדקה, צורה רוחנית. אבל הכבוד לא שייך בו, לא זה ולא זה. אלא, שמתראה בהם, אני חוזר, והכבוד העליון אין בו בעצמו שום אחד מלצורות, אלא שמתראה בהם, הוא יכול להיראות בצורה הדקה הזאת, אך אינו מתראה בצורה גשמית, רק בצורה רוחנית, שהיא הדקה. עד כאן מובן, כלומר, לכשעצמו בכבוד אין הצורה הדקה הזאת, אבל כן הספירה יכולה להיראות בצורה הדקה מן הדקה. פירוש שנראה כמו מחשב בשכל, וכאן עוד פעם, השכל, המחשב בשכל. כמו מחשב, אתה חושב משהו, זה דק. זה לא גשמי, זה דק, זה רוחני. בכל זאת, ההשוואה היא לא כל כך מהאחוז בגלל ששכל, זה נברא, כן, כמו שאמרנו. אך אפילו זה עדיין אינו עניין הכוחות עצמם. כלומר, הצורה דקה זה לא הספירות, זה לא הכוחות עצמם. זה רק המלכות. וזה פשוט. אני מוסיף מלכות בגלל שזה מה שהוא הולך להסביר. כי מי שיצא לדעת מהות הכוחות האלה, היה צריך לדעת מהות האלוקות. שהרי הספירות אין הם על האלוקות. אך כיוון שאין מהות האלוקות נודעת כלל. אז אם כן, כל הספירות, אי אפשר להבין אותן בגלל שהן מהות אלוקית. וכל מה שיודעים מהם, אם כן, אינו אלא שניתן לראות, על ידי מי? מיד. צריך נשימה ארוכה. ולא שהם כך. הצורה הרוחנית הוא מה שיודעים מהם, מהספירות האלה. אם כן, הצורה הרוחנית גם כן אינה מהותם, אלא מה שניתן הם לראות. הם יכולים להיראות על ידה. אלא בסוד המלכות. המלכות זה האדמה. תשבו את האדמה, ואת הגרעין, תשבו את הבטן, את הרחם ואת הזרע, תשבו מה שאתם רוצים, יש הרבה דוגמאות של כלי ואור, הכלי הוא המגלה את האור, המלכות כמו הנוגבה היא המגלה, היא הביטוי. כי הכוחות הנה הם סדר הנהגה,
למה כל זה? אך יש מציאות אחת שרצה רצון העליון. מה הוא רצה? מלבד מה שתהיה באמת בתחתונים, ההנהגה, שרים הנהוגים גם תראה בם. כבר למדנו את זה. כלומר שהצורה הגשמית היא לא כל כך רחוקה מהצורה הרוחנית, בגלל שבסך הכל הצורה הגשמית היא תתגלה מן המציאות, מן הכוח הראשון. אני חוזר. הקדוש ברוך הוא לא רצה רק להנהיג את העולם. הוא רוצה גם כן שתתגלה אל הביטוי ההנהגה הזה בצורה של התחתונים. למדנו את זה בסוף פתח הלב כבר. במים אחרות. כיכר של לחם או מנורה שראה זכריה, הם מורים בעצם על, על, על החלק הזה העליון. הקדאיתה וקדאיתה, אבל באמת, ריבונו של עולם רוצה שיהיה ביטוי, שיהיה ביטוי של הדבר הזה כאן, השמן והגפן, שהתורה מדברת עליהם, הם ביטוי אמיתי לשורש נעלם עד שנברא והתגלה בעולם הזה כגפן או כשמן. על השמן המשחה, מי שמבין את זה, יבין למה, מה הצורך בשמן, במשחה של הכהן, ובהגפן, בקידוש, וזוכרו בדברים הנאמרים על היין, כן? וכו'. הזכר והזכה והיין וכו'. אבל מי שמבין את ההקבלה הזאת בין הכוח לבין ההתגלות של הכוח בצורה התחתונה, ולכן הנביא רואה את צורה תחתונה, הוא יותר נכון מבין צורה תחתונה, מה שכן הוא נפגש עם, עם הכוח הממציא הצורה, כוח הממציא הצורה, ויהיו כל כך נבראים, קופים וסינים ועצים כל מיני שונים, כמו מספר חלקי ההנהגה לפלאות. זאת אומרת שהכל, הכל, הכל, הכל ברא לכבודו. הייתי אומר, הכל ברא מכבודו. שהרי כבודו שהיא השכינה, שהיא הילת מגמה כלום, לקחה את כל המדרגות וגילתה אותם כאן. בצורות השונות ומשונות. עד שלך דבר שלא מקום. מי ששם לב, כבר בפתח הראשון הוא אמר את זה. ויהיו כל כך נבראים כמו חלקי הנהגה, עד שכל כוח שבהנהגה יהיה נברא אחד יוצא ממנו, שיראה עליו בצורתו, השור הוא צורה, והאור הממציא אותו, עד שכל כך נבראים יש בעולם הזה, כנגד כל כך חלקי בהנהגה. עד שכל כוח שבהנהגה יהיה נברא אחד, כל כוח, כל ספירה, יהיה נברא אחד ממנו, פלוס יראה עלה בצורתו. עכשיו אפשר להבין את מה שאמר בהתחלה של הקטע הזה. רצה הקדוש ברוך הוא שני דברים, שנהגה בשורה שנייה, מלבד מה שתהיה באמת בתחתונים, שעריהם הנהוגים, גם תראה בם. זה ההסבר, תראה בם. השור הוא לא מורה על אבולוציה של חלקיקים שנתחברו ביחד, אלא על צורה רוחנית, שהיה לה ביטוי כבר במרכבה העליונה, ויצאה לעולם הזה בזמן מסוים, מתי שהוא רצה, בצביונם, כמו שרצה אותם. ולא רק השור, אלא כל חלקי הבריאה. מי יגיד לכם דברים כאלה, רבותיי? איפה תבינו ותלמדו דברים כאלה? בשום מקום בעולם אין דבר כזה. זה רב אבולעפיה מתחבר עם אריזל, עם הזוהר, הכל מתחבר פה. יתרה מזו, לא רק בצורתו השור, אלא סגולתו, תכונתו. עכשיו, הנה הגענו עכשיו, איך המעבר הזה? מן הצורה דקה, מן הדקה שאמרנו,
לצורה הגשמית וסגולותיה. אמנם צריך אמצעית לזה. זה הממשק שדיברנו עליו הרבה פעמים, הממשק הזה. מה זה ממשק? בצרפתית. שלא מבינים. אינטרפס. אינטרפס. זה המחבר, זה המלכות. זה הממשק, זה המעבר. זה המעבר. אני לא יודע אם זה מעבר שמדבר עליו הרבה. הרב אשלג גם כן דיבר, אבל זה לא חושב שזה אותו דבר. הרב מחל יש לו שיטה ארוכה, אבל שמושפעת יותר מהרבד, הרבד, בסבי יצירה. זה כל היסוד של צורטק אצלו. אלא שקיבל הרבה דפוסים, המושג הזה של המעבר. אבל זה לא יש מאין. אלא זה יש מיש. יש מציאות של הדבר שמתגלה. תשכח יש מאין. זה יש דקה מן הדקה, ויש יש שהוא גז. במילים עכשיו נצריך אמצעית לזה פירוש מה שידריך את האור, את החוקות הנהגה, קרא לסירות חוקות הנהגה, להיראות בנבראים בצורה כזו כזו. פירוש, מי יעשה שכוח אחד ייראה באוזן? הכוונה יתגלה כתור אוזן, עוקך אחד בפה וכוח אחד בתפוח. הנה תפוח, ראיתם שזה לא בדיתי אותו, כן? גם תפוח נמצא פה. מי יעשה שאור אחד יתגלה בתפוח? למה גם תפוח זה מושג, ולא בגלל שמוזכר בגמרא או במשנה או בשיר השירים, כן? אלא בגלל שהוא אור בהנהגת העולם, שמתבטא כאן, במים, בכוח אחד בכסף. ודאי צריך שיהיה, מי יעשה שיהיה מעבר הזה? מצורה דקה מן הדקה לצורה כל... לא הייתי מגסה, לא, חד ושלום, אלא צורה גשמית. ודאי צריך שיהיה אור סגולתו לזה. להעביר הנהגה לציון בדרך הזה. הנה כל זה הוא מלכות. כאן הרמח"ל נותן לנו את ההגדרה של המלכות. ועל זה המלכות כתוב, ותמונת השם יביט. ותמונה, אנחנו רואים, זה לעם ישראל בגלל שלא אוחזים במלכות. אבל משה, וכמו כל נביא, ביד הנביאים אדמה, דהיינו, הנביאים שאוחזים במלכות שלי, מה זה המלכות שלי? זה עוד ה' שאחרונה. זה האדנות. מי שמכוון את האדנות בתוך ה', זה לפי זה שיטה. אבל ודאי שמי שאוחז, הנשמה שלו מחוברת למלכות. תקראו את הסוד דמות אדם והמרכבה, שהמחל שם ממש נותן לנו כמעט טכניקה, שאיך הנשמה רואה, איך הנשמה יכולה לראות. שהמלכות נקראת תמונת השם. למה? היא המעבר, כי היא הגורמת הדמיונות בנביא שזכרנו בספירות, שרואה שור או סיר נפוח. כי היא השורש לכל התחתונים. ואם היא השורש, אז צריך שהכל יהיה בה. לא, השורש בתור מציאות, כן? ולכל מציאותם. ושם יש עניין זה. שהחוקים יראו בצורי גופים התחתונים. אך עדיין שם. הצורה היא רוחנית, כי הכל בהדרגה. ושם חקוק הצורה הרוחנית, ומשם באה אחר כך הגשמית. איך? על ידי החלות. כלומר, הנבראים לא נבראו ישר, אלא על ידי שהמלכות שוכנת, היא בעצמה, היא צריכה להיכנס לאיזה מלבוש. לאיזה מלבוש נקרא היכל, שלה. ואז היא מולידה ומוציאה לאור את מה שצריכה להוציא לאור. עוד חזון המועד, זה בפתח קוף למד חט. בינתיים, אנחנו צריכים לדעת רק שהמלכות היא זאת, אז אם כן, כל מה שמדברים בספירות, נגיד מהחסד נולד מים, מהחסד נולד כסף, זה לא נכון. אני צריך להגיד ממלכות דה חסד. וכל הידיעה שלנו רק במלכות של הספירות. גם שאני מדבר על חסד, כמו הגרעינים האלה שצריכים את המלכות, וכולם יש להם את המלכות. והנה אין כוח בבני אדם להשיג האורות העליונים. זה הספירות.
אלא כמו שמתייחסים לעצמם. פירוש שהם שורשים לצורתם, ושייכים לה. ועל פי זה אינם יכולים להשיג אלא במלכות, לכן אי אפשר. רק על ידי שהספירה תתחבר למלכות, אבל כל ספירה יש לה את המלכות שלה. הכתר יש לו את החוכמה שלו, יש לו את הבינה שלו, את החסד שלו, את הגבורה שלו, ואת המלכות שלו. ורק החלק התחתון של הכתר, הכוונה, בשעה שהוא מפסיק להיות כתר, זה נקרא מלכות. הכוונה, יש לו הדרגה, בשעה שהוא, זהו, נגמר האור להתפשט, זה המסך שמקבל, זה כמו שמעתי לכם, זה כדור הארץ, יש לי שמש. אבל יש לי שמש בלי כדור הארץ. אבל הראייה של השמש הייתה צריכה את הסוף הזה, את המדרגה הזאת שלה. לכן הכל מתייחס אל השמש, כל המערכת, סיסטם סולר, כל המערכת השמשי שהוא בעצם ביחס לשמש. לכן חשבו בעבודה זרה של המצרים שזה אלוה, זה האל, הוא המשפיע והוא הנותן לכל. וזה לא נכון, זה רק גלגל, כמו כל הגלגלים. הוא עיקרי, הוא נקרא זה בקבלה, זה רמפין. כמו קודשא בריך הוא, בהגבלה כמובן, במערכות אחרות. נסיים רבותיי, אז אם כן, במה אנחנו יכולים להשיג? על ידי מה אנחנו יכולים להשיג את התמונות? וכל התמונות האלה שמדברים עליהן, על ידי מה הם מתגלים? על ידי המלכות. ועל פי זה הם יכולים להשיג אלא במלכות שהיא עניין התמונות. ומראה אורות העליונים, היא הויטרינה, והנגותיהם. והוא סוד, כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. חזל אומרים, אז יש זאת? זאת זה המלכות, זה השכינה. אל יתעלל חכם בחוכמתו. תשכח, אין חוכמה. אחר כך, רבי אברהם. אל תעלל כיבור גבורתו. אחר כך. אם בזאת יתעלל. כי אם בזאת, זאת, כלומר, רק במלכות אפשר השגה אמיתית. השגה אמיתית היא רק על ידה. כי אין השגה אלא בדרך זה. עוד כמה מסדת שחויה, בעזרת השם, נראה פתח יהודה לב. עכשיו הוא ייתן כמה דוגמאות של משל ונמשל. עיגולים, יושר, הלבשה, השתשמות. אחר כך יחזור ביהודה לב. מה זה הגדרה האמיתית של המלכות? עכשיו רק לקחתם את הפריטיב של המלכות. יש עוד בעזרת השם. אחרי הדוגמאות שייתן, אז נוכל לדבר בסוד המלכות. ברוך לעולם. אמן.